בוקר טוב, יום חמישי בשבוע, והיום בבית כנסת אלי כהן עם החתן שלנו היקר, נוריאל. יאללה, אז בואו נבדוק מה קורה עם החתן שלנו, עד כמה הוא מתרגש. הנה נוריאל היקר שלנו. נוריאל, מה באנו לחגוג לך היום? ברית, לא? באנו לחגוג לך בר מצווה. באנו לעשות לך בר מצווה. באמת? עד כמה אתה מתרגש? הרבה. הרבה? 13, 15, 20, כמה? כן? מה אתם רוצים לאחל לו, חברים? מה אתם רוצים? והשם יתברך, תמיד אוהב אותי ותמיד יהיה לי